קוראים לזה באנגלית פינס, פעם אני אשתמש בביטוי פינס, פעם בביטוי עקיפה. ואני רוצה להגיד לכם שזה נושא הזה הוא לא כל כך פשוט. בהתחלה חושבים שזה פשוט, מה זה עושים פינס וזה, הוא לא כל כך פשוט, יש הרבה דקויות. אנחנו נדבר על פינס מצד של המבצע, ואנחנו נדבר על פינס מצד של המגן, איך הוא רואה את זה ואיך צריך להתקדם, אוקיי? אז בואו תתבוננו בדוגמה הזאת, ואתם כולכם בטח מכירים, הרבה פעמים שיחקתם, הייתה לכם קונסטלציה כזאת של קלפים, ואתם רואים שחסר לנו קינג, נכון? שחסר לנו קינג, הסטטיסטיקה אומרת ש50 פעם מתוך 100 זה יהיה פה, ו50 פעם זה יהיה פה, מה שנקרא 50% הצלחה. אנחנו אומרים שאנחנו רוצים לנצל את הידע הזה של 50% הצלחה, כי אם נשחק את האס, אז זה לא חשוב איפה הקינג, תמיד ניתן. אבל אם אותה חלוקה מתוך 50 פעם, הקינג יהיה פה, אנחנו יכולים לזכות אם נעקוף אותו. נשחק קלף קטן, אם פה ישימו 7, אני אשים ג'ק. עקיפה שבפה ישימו, אני יודעת, 9, משהו כזה. אם עקיפה הצליחה פעם ראשונה, ברוב המקרים היא תצליח גם פעם שנייה. אבל שוב, לא נשחק את האס. נעבור ליד באיזשהו קלף סדרה אחרת, ונשחק שוב 5. הפעם ישימו 10, אני אשים דמה, ופה ישימו, אני יודעת, 3, משהו כזה. שלום. סימן שהעקיפה הצליחה. אם היא הצליחה בפעם הראשונה, אני מנסה לעשות אותה בפעם השנייה עוד פעם. וכך הלאה עד שאני יכולה לחזור עוד פעם ליד, לשחק את האס, אולי הקינג כבר ייפול. וזאת החלוקה המלאה. כולם רואים איך זה מסתדר? פעם אחת שיחקנו, לקחנו עם הקווין. חזרנו ליד, שיחקנו פעם שנייה, לקחנו עם הג'ק. עוד פעם, עכשיו הורדנו, יכולים עוד פעם, אם אנחנו יכולים עוד פעם להיכנס ליד, אבל זה לא משנה, כי נשאר לנו רק את האס. מורידים את האס, קינג נופל, ונוצר מצב שאנחנו בסדרה הזאת לוקחים 4 לקיחות. הכל בזכות עקיפה פשוטה. אם החלוקה היא 3-3. אם החלוקה היא 3-3 ועם הקינג פה, כמובן, הכל אם. אבל אנחנו מנצלים את האפשרות שזה באמת כמו שאנחנו רוצים. יש ימים כאלו ויש ימים כאלו. יש גם לנו בחיים ימים טובים יותר, ימים פחות טובים. נקרא לזה שאנחנו ביום טוב ונקווה שזה יושב. עכשיו, העקיפה לא עושים רק בשביל ללכוד תמונה. עקיפה עושים בשביל לפתח לקיחות. אם אני במצב שאני רק רוצה לתפוס תמונה, אני לא עושה עקיפה. אני עושה עקיפה אם אני יודעת שבסדרה הספציפית הזאת אני רוצה להפיק כמה שיותר לקיחות. Okay, זה היה דבר פשוט, אני מאמינה שכולכם מכירים את זה ונפגשתם עם זה. בואו נתבונן בדוגמה טיפה יותר מתקדמת, מצב כזה. שימו לב, יש לנו פה 8 קלפים, ליריבים יש 5. אם אתם אומרים זה ביום טוב, יתחלק 2-3-2, סבבה כמו שהילדים אומרים, הכל טוב. אבל אנחנו בימים לא טובים. אנחנו פוחדים שזה עלול להתחלק 4-1. בשביל להתגונן בפני אפשרות הזאת, כלומר בשביל לקחת את מירב הלקיחות בסדרה הזאת, כאשר החלוקה גם 4-1, מה אנחנו צריכים לעשות? קודם כל אנחנו צריכים לשחק קלף קטן אל האס. אנחנו צריכים לשחק תמונה אחת מאותה היד שיש שם 2 תמונות. שימו לב, יש פה אס וקינג. אני לא אשחק קווין מהיד ואחר כך קטן לאס וקינג. אני אשחק קודם כל את האס, כי יש לי שם 2 תמונות.
אחרי ששיחקתי את האס, אני משחקת קטן, ופה אין יותר בסדרה הזאת. ואז אני משחקת את הקווין, שימו לב, זה היה מחולק, ופה היה 9. כששיחקתי קטן אל האס, כולם שירתו. כששיחקתי קטן אל הקווין, פה לא שירתו. ואז יש לי אפשרות עם ה7-6, יש לי פה קינג 10 מול ג'ק 8. אני יכולה, מה שנקרא, לפנס, לעקוף את הג'ק. אבל חשוב מאוד היה, קודם כל, לשחק את האס, ואחר כך לקווין. לא לשחק את הקווין, ואחר כך קטן לאס קינג. לשחק את האס. אם יש לכם סדרה ביד אחד שיש שם 2 תמונות, וביד שנייה תמונה אחת, שחקו תמונה מהסדרה שיש שם 2 תמונות. אם יש פה אס קינג, שחקו תמונה אחת. קודם כל תראו מה קורה בשולחן. וכך תהיה לכם אפשרות לעקוף גם אם זה מחולק 4-1. והרבה פעמים זה מחולק 4-1, והרבה פעמים שחקנים נופלים כי זה מחולק 4-1, וחשוב מאוד להתגונן בפני זה ולדעת איך מתגוננים. אוקיי? בואו נתקדם קצת. בואו נגיד שיש לנו יד אחת. יש לנו 7 קלפים בסדרה הזאת, וליריבים יש 6. אתם זוכרים שאפרים נתן את הסיכויים, אז הוא אמר ש6 קלפים, בדרך כלל זה 4-2. עכשיו 4-2 יכולים להיות עם קינג. זה יכול להיות פה, זה יכול להיות פה, אוקיי? אנחנו צריכים להתגונן בפני חלוקה 4-2. מה לדעתכם צריך להיות קלף הובלה ראשון מכאן לכיוון הפינס? בואו נגיד שזה יום טוב, והקינג נמצא כאן. 9. קווין. 9. 9 זה גבוה כמו קווין. איך? 9 זה קווין אותו דבר. שימו לב. אם הקינג פה 4 פעמים ואתה משחק קווין, אוקיי? השחקן פה לא יחסה. לא יחסה. הוא רואה אז ג'ק 10 בשולחן, הוא לא יחסה. הוא לא יחסה. אתה משחק קווין, שמת 3. משחק 9, שמת 10. אוקיי? 2 קלפים ירדו. עכשיו אתה משחק את האס, נופל קלף נוסף, ועדיין הקינג שלו גבוה. אז אתה צריך, אבל עדיין, פעם שנייה אתה משחק 9, אמרתי נכנס לפה. נכנס לפה, שיחקת 9 ושמת פה 10. אוקיי, עכשיו אתה פה, אין לך מיליוני כניסות הלוך חזור. לכן, כיוון שאין לנו מיליוני כניסות לפה ולשם. מה שאמרו פה שצריך לשחק את 9, זה באמת נכון. שימו לב מה קורה כשאתם משחקים את 9. כשאתם משחקים את 9, פה שמים 3. נמוך מהרצף. יש לכם קווין, ג'ק, 10, 9. כשנשחק את 9, נשים פה 3. כשנשחק את הקווין, אם הוא לא יחסה, נשים את 10. אנחנו עדיין פה. כשנשחק את 5 והוא עדיין לא יחסה, נשים את הג'ק. ובסוף על האס ייפול הגיבור הקינג. כלומר, אם יש לכם רצף, שחקו נמוך מהרצף. אם יש קווין ו9, שחקו נמוך מהרצף. זה לא עולה לכם. בדרך כלל אין כל כך הרבה כניסות, אני אלך לפה, אני אלך לשם, אני אלך לפה, אני אלך לשם. זה לא דיזינגוף ארלוזורוב. אתה לא יכול להסתובב מפה לשם. זה קשה. כשמשחקים משחק, וגם אנחנו מבזבזים כניסות בינתיים. חבל.
שיש לנו אפשרות אחרת, וזאת האפשרות האחרת, אנחנו ננצל את האפשרות הזאת. נשחק נמוך מהרצף בשביל ללכוד את הקינג הרביעי פה ולקחת כל הארבע. בואו נתבונן בעוד דוגמה. חבר'ה, זה ברור? כן. בואו נסתכל. זה ברור לגמרי. מה יש לנו כאן? הנה, שימו לב. מה תשחקו מהדומם לפה? את השמונה? לפי התיאוריה. ושתיים. לפי מה שאני הסברתי עכשיו, נשחק את השמונה, נשים את הארבע, נשחק את הקווין, נשים את התשע, נשחק את השתיים ונשים את העשר, בתקווה כמובן שהקינג יושב פה 4 פעמים. כי אם הוא פה לא יעזור לנו, הוא ייקח, לא יעזור. נמוך מהרצף, יש לכם רצף נמוך מהרצף. בואו נתקדם. עכשיו, בדפים שאתם תקבלו היום, יש פירוט של 8 עקיפות. 8 עקיפות. יש עקיפה ישירה, יש עקיפה הפוכה, יש עקיפה כפולה, יש עקיפה כפולה מושהית, יש עקיפת חיתוך, עקיפה דו צדדית, ועקיפה פנימית אינטרה שקורה פעם ב10 שנים שעליה אפילו לא נדבר. עכשיו, אני בקצרה אעבור עליהם, כי אני רוצה שנשחק, יש לנו פה בורדים מוכנים. אני נותנת, ואתם תעברו על החומר הזה יותר בבית, אוקיי? אבל אני בכל זאת רוצה בקצרה לתת לכם לפחות דוגמה 1 או 2 של איך זה קורה, אוקיי? שימו לב, אם המצב הוא כזה אצלכם, הרי לא יעזור לשחק את הקווין, בשביל ללכוד פה את הקינג ואת האס, עדיין תמסרו 2 לקיחות, ג'ק ב10 ו9 כל חסר. זאת נקראת עקיפה לא ישירה. במצב כזה אני מקווה שהקינג נמצא כאן, אני אשחק קטן ואני אשים את הקווין. אם הקינג נמצא בצד שני, חבר'ה, בלאו הכי בית דין לא יעזור. אבל אם הקינג נמצא לפני הקווין, אני אקח בסדרה הזאת 2 לקיחות. אני עושה את זה כי שאין לי ברירה אחרת. זה נקרא אקספס? זה נקרא אקספס, כן. זה נקרא אקספס, עקיפה לא ישירה. עקיפה ישירה, אתם בטח כולכם יודעים, זה מצב כזה. זה ככה. זה יכול להיות גם מצב כזה. זה יכול להיות גם מצב כזה. נגיד כזאת עקיפה ישירה. חסרה לנו תמונה, אני עושה. שוב, אני לא עושה אותה רק בשביל לעשות. אני עושה אותה בשביל להרחיב את כמות, להגדיל את כמות הלקיחות שאני רוצה לקחת. זה מצב מעניין. זאת נקראת עקיפה הפוכה. למה היא הפוכה? שימו לב, בכל מקרה, ממצב של הכרזות ידוע לי שהקווין נמצאת פה. אז אני לא יכולה ללכוד אותה. אם אני אשחק ג'ק, קווין, אס, 10 גבוה, נכון? אז מה אני עושה במצבים כאלה? אם אני יודעת שמראש הקווין פה, אני אשחק את הג'ק, ישימו את הקווין, אני אקח עם האס, ואני אשחק קטן אל 9. אני אנסה להעביר את התמונה שחסרה לי לצד השני, אני מקווה שהוא שם, זה לא תמיד זה יקרה, חבר'ה, אל תיקחו אותי כל גרנטד, זה לא תמיד קורה. אבל אם
ידעו לנצל את זה, וזה באמת קורה ליד השולחן, זה סיפור גדול מאוד. אתם צריכים להבין את המצב הזה. יודעים מראש, אם אתם תשחקו קטן אל הג'ק, אתם יודעים שהקווין פה היא תיקח. מתוך ההכרזות אנחנו יודעים שהמלכה פה. אבל כיוון שיש לנו קינג, ג'ק ו9, וחסרה לנו העשירית, אנחנו יכולים לשחק ג'ק, אולי במקרה הוא נרדם ולא יכסה, אז אדרבה, אז זכינו. אבל בואו נגיד שהוא כן יכסה השחקן שיושב פה, קווין אז, אנחנו נשחק קטן אל 9 בתקווה שהעשירית נמצאת ביד הנוחה לנו. אנחנו קוראים לזה עקיפה הפוכה. הפכנו, למה הפכנו? כי בדרך כלל עקיפה רגילה פה מקטן לג'ק בתקווה שהקווין פה. אבל מאחר ואנחנו יודעים שהקווין לא פה, מהכרזות יודעים, אז אנחנו הפכנו את היוצרות, שיחקנו ומנסים לעשות פינס לעשירית שחסרה. עקיפה הפוכה. שימו לב, המצב הוא כזה, מה נעשה כאן? למי יש רעיון? לקחנו עם האס, אנחנו מציעים גיטון, כן, לקחנו עם האס, ועכשיו אנחנו עושים מה שנקרא עקיפת חיתוך, לא 9, אנחנו שמים את הקווין. אנחנו רוצים להכריח את המבצע שיושב פה להוציא את הקינג. אם הוא יוציא את הקינג, אנחנו נחתוך, נבוא לשם וננצל את הג'ק. אם הוא לא ישים את הקינג, הקווין תזכה. אם הקינג פה, הקינג פה, אין מה לעשות. עקיפת חיתוך קוראים לזה. משחקים את האס, שיש לנו סינגלטון. משחקים את הקווין בתקווה שהקינג פה. אם השחקן שיושב פה מכסה, חותכים. ויש לנו ג'ק זוכה לזרוק איזשהו מפסיד. אם לא ככה, אז לא ככה, אין דבר. אבל זאת עקיפת חיתוך. מכריחים את המגן לשים את הקלף בשביל שנוכל לחתוך. אני מתקדמת מהר כי אני רוצה שתקראו את זה בבית, כי יש לי עוד להראות לכם את העקיפות מצד של המגן, וזה מאוד חשוב לי. שימו לב, אם יש לכם מצב כזה, אנחנו קוראים לזה עקיפה כפולה. למה היא כפולה? כי חסר שניים, גם קינג גם ג'ק. כשאנחנו נגיע ליד לשחק, אנחנו נשחק קטן אל 9 או 10. בתקווה שהתמונות מחולקות. אם יקרו פה עם הקינג, אז אני אעשה פעם שנייה פה עקיפה נגד הג'ק עוד. אם יקרו פה עם הג'ק, אני אעשה עקיפה שנייה נגד הקווין. אוקיי? נגד הקינג, סליחה. שחק לקווין. עקיפה כפולה זה כשחסרים לכם שתי תמונות. כשחסרים שתי תמונות צריך לשחק את התמונה הנמוכה, לראות מה השחקן הזה לוקח. אם את ה10 שלכם הוא ייקח עם הקינג, אז אתם יודעים שהג'ק פה. אם את ה10 שלכם הוא ייקח עם הג'ק, עדיין יכול להיות לו גם קינג. אבל אנחנו ננסה, אולי הקינג פה. אם לא פה, אז לא פה, אז אין לנו מה לעשות. עקיפה כפולה, אוקיי? יש את אותו דבר, דומה לזה, אנחנו קוראים לזה עקיפה כפולה מושהית. מה הכוונה? גם פה חסרים לנו שתי תמונות, גם קינג, גם קווין. אנחנו נשחק פעם ראשונה את השתיים, ונשים את 10. אם פה ייקחו עם תמונה אחת, נחזור ליד ונעשה שוב אותו תרגיל הפעם אל הג'ק. או נשחק 9, 8, לא משנה, זה הכל אותו רצף. נשחק אל הג'ק. ננסה ללכוד אחד התמונות לפחות. חסרים לנו שתי תמונות. הם יכולים להיות מחולקים, קינג וקווין פה. הם יכולים להיות שניים פה. גם זה יכול להיות. הם יכולים להיות גם שניים פה.
אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו יודעים שאנחנו חייבים לנסות. ברגע שחסרים לנו שתי תמונות, אנחנו חייבים לנסות לעשות עקיפה כפולה מושהית, מה שנקרא. פעם אחת עשינו, לקחו עם התמונה אחת, ננסה עוד פעם. אוקיי? אוקיי. אני רוצה לדבר איתכם על החלוקות קצת יותר קיצוניות, אתם תקראו בבית. אני רוצה לדבר על עקיפה מנקודת מבטו של המגן. בואו נסתכל. זה אתם. אתם פה. השחקן שיושב פה מוביל קווין. אתם רואים את הדומם. אז ג'ק 9-5. לחסות או לא לחסות? מתוך מחשבה שהעשירית לא פה למטה, כי אז הוא היה עושה את זה עם העשירית קודם למטה, אז אני אומרת שהעשירית שם, אז אני אגן עליה. איפה זה שם? אצל הפרטנר. מה חבר'ה? מה אתם אומרים? לחסות או לא לחסות? לא לחסות. אני אומר לא. יאיר, אתה אומר כן. חיילה כן. מה אתם אומרים? לחסות. את אומרת לא. אז תשימו לב. אם אתם לא מכסים, הוא משחק קווין, קטן, קטן, קטן. אתם משחקים 7, אתם אומרים עדיין לא רוצה, אני לא מוכן לגלות. 4, 9, סליחה, ג'ק, 6. עכשיו הוא משחק את האס, קינג, 10, 8. לקח כל 4 לקיחות? כולם רואים את זה? לקח את כל 4 לקיחות. בואו נראה מה יקרה אם אתם כן תכסו. בואו נתבונן מה יקרה שאתם מכסים. הוא משחק קווין, אתם לא רואים שיש לו 7, 8. קווין, קינג, אס. נכון? מה קרה עכשיו ל10? גבוה. נכון? הוא לא יכול עכשיו לפנס לכם את ה10. הוא לא יכול, הוא לא יודע איפה 10 המבצע. הוא ישחק עכשיו את הג'ק, קטן, קטן, וה10 של הפרטנר נהיה גבוה. אם אתם לא רואים תמונה אחת, שזה 10 במקרה, שזה גם תמונה מאוד משמעותית, אתם חייבים לחסות, כי העשירית יכולה להיות אצל הפרטנר. אני רואה את זה אצל הרבה שחקנים. לא, אני לא מוכנה לחסות, לא רוצה לגלות, לא רוצה שידעו. אבל על ידי זה שאתם אומרים, אני לא רוצה שידעו, אתם עושים עוול לתמונה של הפרטנר. כי העשירית של הפרטנר לעולם לא תיקח. אתם רואים את זה כולם? שאני אמחוק את זה או שאתם רואים את זה? רואים כולם. אוקיי. השחקן מוביל קווין מפה, לחסות או לא לחסות? אני חושבת כן. אותו סיפור חבר'ה, יש לכם 10, 9, 8, קווין, קינג, אס. גם אם הוא ישחק אחר כך, יש לכם 10, 9, הוא ישחק את הג'ק, קטן פה יצא, והשתי לקיחות האלו זה שלכם. פה אתם רואים את זה בוודאות, קודם לא ראיתם את זה. פה זה ממש מול העיניים שלכם. אוקיי? מבצע, משחק את הג'ק, וזה הדומן. לחסות או לא לחסות? אני לא מבין שום דבר. לא חסות, לא שום דבר, רק הקינג. למה לא לחסות? זה נכון שלא לחסות, אבל למה? כי יש לי קינג, אבל גם פה יש 4, כן? אולי למטה יש רק 2, אולי למטה... נכון, אז את אמרת לחסות, את אמרת אותו דבר. ואני אומרת לא לחסות. למה לא לחסות? אני לא אמרתי לחסות.
אני אמרתי לא, זה תלוי מה משחקים. אנחנו מדברים כרגע על נונטה. אנחנו מפתחים לקיחות בנונטה. אז היית מכסה את הג'ק או לא היית מכסה? לא היית מכסה. מה איתכם? לא מכסים. למה? כי אין מה להגביה. אתם רואים את כל הקלפים הגבוהים. אס, קווין, ג'ק, 10, 9. לפרטנר לא יכולה להיות שום תמונה שתפיקו מזה תועלת אם תכסו. לעומת זה, כמו שאמרו, נכון, ולמטה יכולים להיות רק 2 קלפים, נכון? ואז הוא לא יכול 4 פעמים לפנס לכם את זה. פעם אחת הוא שיחק, פעם שנייה הוא שיחק, פעם שלישית הוא ישים תעש, פעם רביעית אולי הקינג שלכם ייקח. ברגע שאין מה להגביה, אין צורך לכסות. אתם רואים את כל הקלפים, אס, קווין, ג'ק, 10, 9, אין מה להגביה. אנחנו מכסים כשיש סיכוי שמגביעים תמונה לנו או לפעם. אוקיי? נכסה או לא נכסה? העשירית צריכה להיות. מה? מה הרעיונות? לכסות או לא? דעתך לא. זה כל מה שיש להם בצבע או שזה מה לכסות? מה אתם חושבים? לכסות. מה אתם? מה שעשינו לו זה מה ש... חבר'ה, אבל אני מראה לכם את הדומם. בדומם רק 2 קלפים. כמה פעמים הוא יכול לשחק את הסדרה הזאת? רק פעמיים, עדיין הקינג שלכם הוא 4 קלפים. למה לכסות? שימו לב, פה יש קווין, ג'ק, 10, 2. אז כמה פעמים הוא יכול לשחק? הוא שיחק קווין, שמתם קטן 9. הוא שיחק ג'ק, שמתם קטן אס. זהו, אין יותר. של מי הקינג? לוקח או לא לוקח? אתם רואים בדומם 2 קלפים. יותר מפעמיים המבצע לא יכול לחסק. אז איך תחסק? כולם רואים את זה? לא לשחק אוטומט. לא לשחק אוטומט. תמיד להפעיל common sense. אוקיי. עכשיו אתם רואים, אתם יושבים פה, אתם רואים את הדומם, אתם לא רואים את היד של המבצע. והוא מוביל ג'ק, בפינס. לחסות או לא לחסות? לא. אני לא הייתי. זאת היד השנייה. גם אני צריכה לדעת כמה קלפים יש למטה, אני לא יודעת. אנחנו עוד לא יודעים כלום. הקלפים האלה, זה הדומם, ואתם מחזיקים את הקלפים האלה כאן. ואין זה משנה האם החוזה הוא עם או בלי שליט, אין לזה שום חשיבות. כי הפעולה של העקיפה היא פעולה טכנית. אצל הטכניקה זה לא משנה אם זה פור ספייד או טרינון טראם. הפעולה היא טכנית ואותו דבר לגבי שני החוזים, עם או בלי שליט. נשאלת השאלה, אם מהיד הסגורה המבצע או המבצעת מובילים בקווין, האם לחסות את הקווין בקינג או לא לחסות? עוקפים נגדנו. יש כן, תמונה על תמונה. תמונה על תמונה. חוץ עקרונית הרעיון הוא נכון, אבל אני רוצה לדעת את התשובה באיזו מטרה אני מכסה. הרי הקינג לא יכול לזכות. כי הוא מפסיד לקיחה. כדי שהוא ישים, או שהוא יזכה, או שהוא יבזבז גם קווין וגם אס. הוא יבזבז 2 תמונות על תמונה אחת. ה10 יהיה גבוה. בדיוק, מה שאמר. יכול להיות שאצל השותף אולי אצל השותף נמצא ה10. אם ה10 נמצא כאן,
חברים, בין אם נכסה או לא נכסה, זה לא משנה. אנחנו לעולם לא נזכה באף לקיחה, זה לא יעזור לנו. אבל אם במקרה ה10 נמצא אצל השותף, אז שימו לב, אם על הקווין אני אתקמצן במרכאות ואני אשים קלף קטן, הרי ברור שהמבצע ישים מכאן את 4 והקווין תזכה. שירתנו פה 2 והשותף שלנו נאלץ לשרת ב3. בפעם הבאה כשהמבצע ישחק מכאן איזשהו קלף קטן, אנחנו כמובן נשים 7, כי עכשיו כבר אין היגיון לשים את הקינג. המבצע ישים את הג'ק, והוא סביר שהוא יזכה, מכאן ישימו את 5. האס ימחץ בו זמנית גם את הקינג וגם את 10, ואנחנו לא הרווחנו מזה כלום. לכן אם נכסה את הקווין בקינג, נאלץ את המבצע לקחת עם האס, היה לשותף שלנו אכן יש את 10, והרבה פעמים זה קורה שיש לו. אני לא זכיתי, לפחות אני אתן לשותף שלי את ההזדמנות לזכות עם 10. אז בואו נמשיך הלאה. מערך חדש, את הקלפים שלכם לא שיניתי. מהיד הסגורה משחקים את הקווין. שוב שאלה, לחסות או לא לחסות? כן. כן לחסות. כן. רגע, ככה? תחזור פה. כן. גם לחסות. הוא מפסיד לקיחה. אז תראו, אם אנחנו נכסה, מי ששמע את ההרצאה של אפרים, אני אגלה עכשיו את הקלפים של השחקן שיושב כאן. זה אנחנו לא יודעים. יש לו ג'קי 10, מה נשאר לי? 6-5, נכון? 6-5. תסתכלו על המערך המלא. אם את הקווין אתם תכסו בקינג, כמובן שהמבצע יזכה עם האס. אבל מה המבצע שמע? אתם כיסיתם את הקווין בקינג במטרה להגביה את ה10 הנמצא אצל השותף. אז מה הוא יעשה אחרי שקווין כוסתה בקינג וזכה עם האס וכאן שירתו ב5? אני בכוונה לא מוחק את זה. הוא ימשיך ב4, שותף ישים את ה6 ואתם תשימו את ה9 והוא לקח את כל הלקיחות. אבל תסתכלו על משהו מאוד מעניין. אם את הקווין אתם הפעם לא תכסו בקינג, הקווין תזכה בלקיחה, נכון? קווין 2, 4, 5. קווין זכתה. אם המבצע ישחק, ימשיך בג'ק, אותו תכסו בקינג. מה יקרה עכשיו? עכשיו הוא ישים את האס. מה יקרה ל10 של השותף? פתאום יהיה גבוה. ואם אחרי הקווין שזכתה בלקיחה, מבצע ישחק קלף קטן, כמובן שגם אתם תשימו קלף קטן, ובכל מקרה יש לכם לקיחה אחת. רואים את זה? מסכימים? אז עכשיו השאלה היא כזאת, הרי אנחנו לא רואים את הקלפים. איך אני יודע כאן לחסות, לא לחסות, את הקווין? רגע, אני אצייר את הקווין שתהיה, ונעשה את המערך השני, הקודם. כשזה היה מערך, אמרנו את הקווין לחסות בקינג על מנת להגביה את ה10 של השותף. במערך הזה אני אמרתי לכם את הקווין, אם לא תחסו, תרוויחו, ראיתם. איך אנחנו יודעים? התשובה בשבוע הבא, בואו ננסה. אולי בגלל הקלפים הקטנים שלמעלה. תקשיבו, כשאתם רואים משמאלכם שתי תמונות. רואים שתי תמונות? זה הדומם. תכסו תמונה בתמונה מיד. כשאתם רואים משמאלכם תמונה אחת בלבד, את הראשונה, את הקלף הגבוה, הבכיר הראשון, לא לחסות, הראשון לא. אם המבצע ישחק את הג'ק, את הקלף הבכיר השני, את הקלף השני, אותו כן תכסו בקינג. אני חוזר, משמאל רואים שתי תמונות, את הקווין מכסים מיד עם הקינג, מיד תמונה בתמונה. רואים משמאל תמונה אחת בלבד,
את הקלף הראשון הבכיר לא לכסות, את הקלף הבכיר השני, הג'ק, כן לכסות. זו הנוסחה שצריכים ללכת על פיה, ואתם תמיד תרוויחו, היה והעשר נמצא אצל השותף. כי אם העשר לא אצל השותף, אבל לפחות ניסינו. זה אנחנו רואים כשאנחנו רואים את הדומם משמאל. אבל לפעמים אנחנו יושבים שם. לפעמים אנחנו יושבים פה ואנחנו רואים את הדומם מצד ימין שלנו, גם זה קורה. שוב, אין זה משנה אם החוזה הוא עם או בלי שליט, בכלל לא חשוב. המבצע משחק את הג'ק מהדומם, לכסות או לא לכסות. התשובה היא לא. כי זה ג'ק 10. תראו מה יקרה אם אתם תכסו. אז 8, 6, 4, נכון? אני לא טועה. תפסתי את כל הקלפים הנכונים. בואו תעקבו אחריי. אילו את הג'ק כיסיתם בקווין, המבצע היה לוקח עם האס, וכאן משרתים בשלוש. למבצע לא נשאר שום אופציה אחרת, אלא להמשיך בארבע אל כיוון ה10, בתקווה שיקרה משהו טוב. ואכן קורה משהו טוב, כי אם הוא ימשיך אחרי הג'ק, קווין, אס, 3, לקיחה נסגרה, אם הוא עכשיו ימשיך ב6, כאן נשארתם עם קינג ב9, אם תשימו את ה9, 10 יזכה, אם תשימו את הקינג, אז הוא ישים 2, וככה אנחנו זכינו, אנחנו כאן זכינו רק בלקיחה אחת, אבל אם את הג'ק אנחנו לא נכסה, המבצע ישים את 4, כי הוא עושה עקיפה. הקינג יזכה בלקיחה? כן. יזכה. בהזדמנות הקרובה שיהיה למבצע, כשהוא ישחק את 10, נכסה בקווין. ילץ לקחת עם האס, שמתם לב מה קרה ל9? הוא הפך להיות גבוה. אז עכשיו שוב נשאלת השאלה, איך אני יודע? אני יודע לעשות דבר מאוד פשוט. כשאני רואה מימין שלי שני קלפים ברצף, אני תמיד אכסה את הקלף האחרון מתוך הרצף. זכרו, רואה שני קלפים ברצף, אני עומד לכסות את הקלף האחרון מתוך הרצף, אם הוא ישחק המבצע את הקלפים. זאת אומרת, הוא שיחק את הקלף הראשון מתוך הרצף, לא מכסה. אחר כך, לקיחה שלישית, חמישית או שמינית, whatever, הוא ממשיך ב10, זה כבר אחרון מתוך הרצף, את האחרון מתוך הרצף אני מכסה. וככה אני מגביה לעצמי את מירב הלקיחות שאני רק יכול לזכות, אם יש בכלל אפשרות. אז, אני זז רגע הצידה. כשאני רואה א' ב' משמאלי, שתי תמונות, מיד מכסה. תמונה אחת, ראשון לא, את השני כן. זה הרעיון, רואים? ראשון לא, שני כן, האחרון מתוך הרצף. וככה אתם... אם יש תמונה אחת, זאת אומרת, אם מתחת לג'ק יש 5 נגיד, 5 ו2, אז כן מכסים? מתוך רצף. אז זאת אומרת שאם אין רצף, אז כן מכסים. כן, כמובן, אם אין רצף, כן. פה יש לך את הפריבילגיה לראות את המצב הזה כשאת יושבת עם קלפים קצת יותר גבוהים. כאן מצב הפוך, יש פה קלפים יותר גבוהים משלך, אז זה שני דברים שהם דומים במהותם, אבל קצת שונים, כי רואים את הדומם משני כיוונים שונים. חברים, אם אתם תנסו לזכור את זה ותזכרו את זה, אתם לא תאמינו בכמה לקיחות אתם תזכו יותר מאשר סתם בשגרה מה יהיה. והנוסחה היא מאוד פשוטה, בכוונה במשפטים קצרים. משמאלי שתי תמונות, מכסים תמונה מיד בתמונה. תמונה אחת מכסה רק את התמונה השנייה, בשום אופן לא את הראשונה. רואה את הדומם מימין שלי, אני מכסה את הקלף הבכיר האחרון מתוך הרצף. נקודה לעבודה.
15 נקודות, אי אפשר לזכור. סוגרים עם יד הרבה יותר חלשה. לכן, עם היד הזאת חייבים לעבור דרך ביט ביניים. 1 spade, 2 diamond. למרות שיש 3 דיימונדים, אם תמיד אפשר לאלתר עם מיינור, 2 diamond. על 2 diamond מה צריך להכריז השחקן שיושב פה? 4 spade. 4 spade זה שוב, זה מינימום פתיחה. אין לי שום דבר מעניין, אין לי רצון ללכת לסלם. הוא מבטיח לכם 11 ולכם יש 19. זה כבר, אבל קורנון טראמפ אולי זה גבוה מדי. אז 3 נון-טראמפ. 3 נון-טראמפ. לא 2 נון-טראמפ, לא 4 נון-טראמפ, 3 נון-טראמפ. ולמה 3 נון-טראמפ מראה יד חזקה? כי יש לי יד מאוזנת. אם היה לי 12-14 על 2 דיימונד, הייתי אומרת 2 נון-טראמפ. אם היה לי 15-17, הייתי פותחת בוואן נון-טראמפ עם 5 ספיידים. כיוון שאני אומרת עכשיו 3 נון-טראמפ, קופצת אחרי 2 דיימונד ל-3 נון-טראמפ, זה מראה 18-19 נקודות. זה כאילו היה פה 1 heart, 1 spade, 2 נון-טראמפ. אבל כיוון שפה אמרו 2 דיימונד, אז אני צריכה להראות בקפיצה יד חזקה. בדרך כלל מראים יד חזקה בקפיצה. 3 נון-טראמפ אומר 18-19 נקודות, יד פחות או יותר מאוזנת, 5-3-3-2. עכשיו, כשיש לכם פה 15 נקודות, אין לכם בעיה לשאול על אסים, בכלל לא צריך לשאול על אסים, אני ישר שמה 6. אוקיי? החוזה 6 ספייד. הובלה, Queen of Hearts. אתם יושבים פה. ספיידים הכרזתם פה, Queen of Heart. אני הובלתי. מובילים, Queen of Heart. בואו ביחד נספור אני שיחקתי. מה קורה לנו ביד הזו. אין לנו מפסידים בספייד, זה 5 לקיחות. יש לנו מפסיד אחד בהארט, ויש לנו מפסיד אחד בדיימונד, ויש לנו 2 לקיחות בקלאב. אוקיי? עכשיו, כיוון שאנחנו יודעים שיש לנו מפסיד אחד בדיימונד, אנחנו לא יודעים לאיזה כיוון לעשות פינס. או שאדם פה, או שאדם פה. נעשה כמו שאפרים אומר, נסתכל ימינה, שמאלה, מי שמוצא חן בינינו פחות, נגדו נעשה פינס. אבל פה יש לנו אינדיקציה לוותר על העקיפה. איך? כשיצאו פה בקווין אוף הארט, מה יש לו? ג'ק 10, נכון? אוקיי. אני לוקחת את הקווין אוף הארט עם האס, משחקת 2 סיבובי ספייד, אוקיי? קינג אוף ספייד, פעמיים שיחקתי פה, פעמיים פה. אין להם יותר, יש לי 10 ספיידים. מספיק לשחק פעמיים, אפילו 3 לא אכפת, אוקיי? אתם רוצים שאני אמחוק, יהיה לכם יותר ברור? כן, זה משהו. בואו אנחנו נמחוק אולי את הקלטים. זה שיחקתי וזה שיחקתי, זה שיחקתי וזה שיחקתי. אס ופה 7, אוקיי? זה המצב שנוצר. מה שאני עושה עכשיו, אני משחקת 2 סיבובי קלאב. אס קלאב, זה שלי, נכון? נכון. שיחקתי 2 סיבובי קלאב. שיחקתי הארט לקינג. ונשאר לי הארט אחד פה והארט אחד פה. נכון שהוא מפסיד מלכתחילה? כן. אני נותנת להם. קחו. השחקן שיושב פה לקח הארט. מה הוא יחזור עכשיו? דיימונד. אז הוא עוזר לי. אז זה האלימינציה. זה האנד פליי. בדיוק, אלימינציה, עשיתי אלימינציה. ויתר, אני לא עושה עקיפה, למדנו על עקיפות, אבל אני לא עושה עקיפה פה, כי השחקן שיושב פה נתן לי אינפורמציה שיש לו קווין, ג'ק, 10 כנראה בהארט. אני נותנת לו את הקלף הזה, ועכשיו גם אם הוא ישחק הארט, על הכיפאק, אני אזרוק מפה ואני אחתוך פה.
אם הוא ישחק דיימונד, הוא עוזר לי. אני אשים 10. אם הקווין פה, אני אשים אס. אם הוא ישחק את הקווין, הוא עוזר לי בכל הכיוונים. נכון שלומדים עקיפות, אבל זה לא אומר שצריך לעשות אותם כל הזמן. אם יש לכם אפשרות לעשות אלימינציה ולוותר על עקיפה, כי בלאו הכי יש לכם קלף מפסיד בהר, תנו אותו, שהם יעזרו לכם לפתוח את מה שחסר לכם. ברור? שימו לב, פה פתחו 1 דיימונד. אוקיי? זה פותח. זה היה פס, ופה אמרו 1 heart. אוקיי? מה צריך להגיד השחקן שיושב למעלה? תזכרו שהוא אחרי פס. מה דעתכם? את אמרת שצריך להגיד קיוביט. חייבים להכריז קיוביט. יש לכם 11 נקודות, תמיכה טובה להארטים של הפרטנר. ה-11 האלו זה כמו 12. אתם כבר אחרי פס. פרטנר יודע שיש לכם מקסימום 11 נקודות, תגידו לו שיש לכם 11. טרי-הארט לא משקף את המצב. לא. טרי-הארט תגידו עם יד אחרת, עם 5 הארטים, עם סינגלטון. 2 דיימונד במצב כזה אומר פרטנר, יש לי מקסימום פסט הנד. היד שאמרה פס, יש לי מקסימום נקודות, 11 נקודות יש לי ביד, וכמובן ההתאמה בהארטים. ואז מי שיושב פה בלי בעיה אומר 4 heart. החוזה הוא 4 heart. למה? אני חושבת שהיא עשתה. 6, 9, 10, 13 ושם 11, החוזה הוא 4 heart. מה נפלתם? לא נפלתם. בתיה? ההובלה מכאן, תזכרו שפה היה 1 דיימונד פס. אין פה 6 נקודות, אתם זוכרים מה שאפרים אמר? שאומרים פס אין אפילו 6 נקודות. היו לי 4 נקודות. השחקן שיושב פה הוביל אז דיימונד, קינג דיימונד, קווין דיימונד. אוקיי? כן. נכון? כן. עכשיו שיחקתם 3 דיימונדים, 2 ואת השלישי חתכתם. נכון. זה מה שאמרתי, שלא הייתי צריכה עכשיו להמשיך. צריך להוציא שליטים. נכון? אין ברירה, חייבים למשוך ליריבים שליטים. משחקים קינג אוף הארט, שמים פה הארט, ופה זוכים באס אוף הארט. נכון. נכון? זוכרים? נכון. משחקים, אז בואו נמחוק מה שנשאר לנו. שיחקנו דיימונדים, שיחקנו הארט אחד. ולא ידעתי אם אני צריכה לעכב או לא. עכשיו משחקים עוד פעם הארט, שיחקנו פעמיים הארט, פה גם יצא, אוקיי? עכשיו מה אנחנו יודעים בוודאות חבר'ה? זה סגור, זה דיימונדים אין לנו, מה היה לנו בקלאב? קינג ג'ק, סליחה, קינג ג'ק 6, ככה. המצב הוא כזה, אוקיי? המצב הוא כזה. עכשיו אנחנו מה נשחק? לפני שנתפנה לקלאבים, מה נשחק? את הספיידים. 3 סיבובי ספיידים. ניקח מה ששלנו. עשינו 3 סיבובי ספייד. ספייד. עכשיו, אנחנו אומרים ככה. אנחנו רוצים לדעת איפה קווין אוף קלאב. מי יכול לומר לי? כאן או כאן? כאן. למה? כי זאת היד עם הנקודות. נכון, ראינו פה את האס אוף הארט. פה ראינו רק אס קינג קווין דיימונד, חייבת להיות קווין אוף קלאב. לכן, אם אני אשחק קלאב מפה לג'ק, אני לא אצליח. כבר נתתי 3 לקיחות. 2 דיימונדים ואס אוף הארט. נכון. לא יעזור לי לשחק. מה אני צריכה לעשות? עקיפה הפוכה. אנחנו משחקים ג'ק, פה שמים קווין אוף קלאב, קווין קלאב, לוקחים עם האס קלאב, ועכשיו אנחנו משחקים את 9 או את 8 קלאב, בתקווה
ש10 קלף פה, יש לנו 9 קינג מול 10. משחקים 8 או 9, אם הוא שם 10, ניקח את הקינג והשלישי גבוה. אם הוא לא שם 10, נשים קטן. הפכנו את החיפוש אחר התמונה שחסרה לנו. ידענו מראש שלא יצליח לנו עקיפה נגד הקווין אוף קלאב, כי היא פה. שיחקנו ג'ק, קווין, אס. יש פה אני אמחק את הג'ק ואס, שיהיה לכם יותר ברור. יש לנו פה 9, 8, אוקיי? ופה יש 10, 6, 10, 5, 2, משהו כזה. נשאר פה קינג ו6. המצב הוא כזה, אוקיי? אתם רואים? 9, 5, אני שמה 6. 9, 10, אני שמה קינג, ו6 הולך ל8. 9, 10, 8. הפכנו את העקיפה. אנחנו מחפשים את ה10 במקום לחפש את הקווין, כי קווין אנחנו יודעים איפה היא נמצאת ואנחנו יודעים שזה לא יצליח. חבר'ה, זה לא פשוט, אבל אם תתרגלו את זה ותתרגלו את המוח, עם הזמן זה יהיה כמו 2 ועוד 2.